לפני מספר שנים, משהו כמו 4-5 שנים, היה לי התקף ראשון של גאוט. התנפחה לי האצבע של רגל שמאל. חשתי כאב בבוהן. היו לי כאבי רגליים בפרק התחתון של הרגל. בבוהן ברגל שמאל, במפרק של הבוהן, פתאום הוא מתחיל להיות חם מאוד ומתחיל לכאוב, אבל כואב והכאב מתעצם לאט לאט. אני סבלתי מאוד. זה כאב שאי אפשר לא להתכסות בו, אפילו לא בסדין דק. אז התחלתי לרוץ לרופאים, רופאי המשפחה, רופא אורתופד. והלכתי לקופת חולים. הרופאה אמרה את מילת הפלא, גאוט. הרופא הבחן אותי ואמר לי שיש לי גאוט, ונתן לי את הכדורים. נתנה לי תרופות וכולי. וזה לא עזר לי, לא עשה לי כלום. לצערי, הכדורים לא עזרו לי. וממה שקראתי, הבנתי שבעצם התרופה הזאת שנתנו לי היא תרופה שעלולה להגביל אותי לכל החיים. ואז פניתי לאינטרנט. ואז התחלתי לחפש באינטרנט דברים על גאוט. והגעתי לדוקטור ברק. ומאוד התרשמתי, גם מהידע שלה וגם מהגישה שלה. היא מאוד מקצועית והיא מאוד נחמדה. ואמרתי שאני רוצה לנסות את זה. אני חיפשתי איזשהו טיפול. לשמחתי, מצאתי, גם טבעי וגם טוב. אני משתמש בפלומורין במשך 3.5 שנים בערך. והפלא ופלא. לא חזר לי ולו פעם אחת הגאוט. זהו, למעשה מאז לא חוויתי אף התקפת גאוט, ובבדיקות דם שאני עושה, החומצת שתן שלי ירדה ל-7.2. ואם אני לא מזייף, אז אין לי שום בעיה. אין לי שום תופעות של גאוט, כלום. שום דבר. אין לי שום תופעות לוואי. הרגליים כאילו נולדו מחדש. הלכתי לטבעי, והפעם זה הצליח. וזה עזר. ככה באופן רגיל אני לא מוגבל בכלום, אני עושה הכל. כולל ספורט אקסטרים. כמעט 3 שנים שאני משתמש, ו3 שנים שאני לא יודע מה זה כאב. זה עזר ב100%.